נועה רק רצתה להגיע לספל התה. עידן רצה לראות את הקומקום מחדש. יונתן הסתקרן לראות מה אימא מבשלת. ומיכל אוהבת לראות מקרוב את הלהבה של הנר. מיכל, יונתן, נועה, הם ועוד אלפי ילדים מגיעים בכל שנה לחדרי המיון ועל גופם כוויות קשות שיכלו להימנע ברגע אחד. למשל, בזמן הבישול מפנים את ידיות הסירים והמחבטות לכיוון הקיר או משתמשים בלהבות הפנימיות. מרחיקים כלים שיש בהם נוזלים רותחים מקצה השולחן או השיש. מרחיקים תנורים ונרות מהישג ידם של הילדים. בודקים את טמפרטורת המים לפני שרוחצים בהם תינוקות. ובעיקר חושבים. חושבים עוד שנייה אחת על כל פעולה שעושים ומוודאים שאין בה סכנה לילדים. אפשר למנוע את הקביעה הבאה. מידע באתר משרד הבריאות.